כל הבוק. פעם חיו יחדיו סבא וסבתא. או, לא זה עוד הפעם. מותק. מה? תאפי לנו בצק כל הבוק. אוי, נו. אין לנו קמח בכלל, אני לא אוכל להכין מזה שום דבר. אשתי, תנקי את הקופסאות, תנקי את הכל, ואני בטוח שתמצאי מספיק קמח. חכם, לנקות ולנקות, באמת? אז סבא ביקש, וסבתא עשתה. היא עפתה לו כל לא בוק. חם, תתקרר קצת, אתה חייב להתקרר טיפה על עדן החלון. שאלה. אוי, כמה שזה מריח טוב. אוי, אוף. יאללה. הקולובוק התגלגל במורד הגבעות, עד שלפתע הוא נתקל בארנבת. מה אתה? היי, מה אתה? מה את? אני? אני ארנבת. מי אתה? אני קולובוק. וואו, אתה קולובוק. באמת. קולובוק, קולובוק. אני אוכל אותך ממש. לא, אל תאכלי אותי. אני אשיר לך שיר. קולובוק! תשיר בשקט. אוי! אז תשיר חלש. טוב. אני קולובוק. אני קולובוק. יש לי קשה נחמד וחום. עם קופסאות נסחפתי, מחביות ירדו אותי, ערבבו עם השמנת ועל החלון התקררתי. מהסבא ברחתי ומהסבתא ברחתי, וממך ארנבונת אני גם ממש אברח. הוא נעלם לגמרי, איפה הוא יכול להיות? אז קולובוק המשיך להתגלגל. זו הייתה הפעם האחרונה שהארנבונת ראתה אותו. הוא המשיך להתגלגל עד שהוא נתקל בזאב. או-או. תעצור, תעצור. קולובוק, קולובוק, אני הולך לאכול אותך. לא, אל תאכל אותי, אני לא טעים.
אני מבטיח. איה, אני אוכל קול. איה, איה, אז לפני תן לי לשיר לך שיר. תשיר, תשיר בצק קטן. אני קולובוק, אני קולובוק, יש לי קשה נחמד בחום, מהקופסאות נסחפתי, מהפחביות גירדתי, ערבבתי עם השמנת ועל החלון הקררתי, מהסבא ברחתי ומהסבתא ברחתי ומהארנבת ברחתי וממך זה עברה. הקולובוק המשיך להתגלגל והזאב לא ראה אותו עוד. קולובוק! קולובוק! תחזור! אוהו! זה נהדר! אוי, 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 אוי. אז הקולובוק ימשיך להתגלגל או להתגלגל עד שפגש דוב גדול ומפחיד. מפחיד על אמת. קולובוק, קולובוק, אני אוכל אותך. אבל יש לך מלא זמן לאכול אותי. אולי אני אשיר לך שיר קטן קודם? כן, כן, כן. טוב, נו, תעשה את זה מהר. לא אכלתי כלום מהבוקר. אני קולובוק, אני קולובוק, יש לי בצק נחמד בחום, מהקופסאות נסחפתי, את החביות גירדתי, ערבבו עם שמנת ועל החלון התקררתי, מהסבא ברחתי ומהסבתא ברחתי ומהארנב ברחתי ומהזאב אני ברחתי וממך טוב גדול אני ממש אברח. הוא ברח ממני! ברח! הוא ברח ממני! אני לא מאמין! אז הקולובוק המשיך להתגלגל, וזו הייתה הפעם האחרונה שהדוב ראה אותו. קולובוק, אתה כזה חמוד. אתה מריח כל כך טוב ואיכותי. אוי, אולי אתה יודע לשיר יפה? כן, אני שר טוב. אוי, תשיר לי לשואלה מסכנה כמוני. תרוץ, תרוץ, תרוץ. אני ממש עייף האמת. בבקשה. טוב, נו. אני קולובוק, אני קולובוק, יש לי קשה נחמד בחום, מהקופסאות נסחפתי, מהחביות התגרדתי, ערבבו אותי עם השמנת ועל החלון התקררתי, מהסבא ברחתי ומהסבתא ברחתי, מהארנבת ברחת ומהזאב הרע ברחת ומהדוב ברחת וממך שואלה יפה אני אברח. בראבו, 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 זה היה מעולה. כן? אבל אני לא יכולה ממש לשמוע אותך טוב. אני בטח מזדקנת כבר.
אתה צריך לשבת לי על האף ולשיר לי מחדש את השיר. תרוץ, תרוץ, תרוץ. מה? שב על האף ותשיר. אתה תשיר ממש עכשיו. אוקיי, אני קולו בוק. ולפני שהקולובוק אפילו סיים את השיר שלו, השועלה אכלה אותו. היא טרפה אותו. וזה מה שקורה לילדים שבורחים מהבית. טוב, טוב, זה הזמן לישון. גבר, ולגבר היה חתול. החתול גרם להרבה צרות והיה גרגרן נורא. החתול הזה לא היה טוב לכלום מלבד לנזקים. לבסוף, האיש לא יכול היה לסבול את זה יותר. הוא תפס את החתול ונשא אותו רחוק אל תוך היער ככל יכולתו, כדי שהחתול לעולם לא ימצא את דרכו חזרה. האיש היה כל כך רחוק בתוך היער שאפילו הוא נבהל. הוא זרק את התיק ורץ הביתה מהר ככל שיכול, מהר כמו קריצה. השועלה עברה במקרה במקום, היא ראתה את התיק והייתה סקרנית מאוד לראות מה יש בו. החתול בפנים פחד פחד מוות, הוא שמע מישהו רומס את הקרקע מחוץ לתיק. השועלה חשבה, אני אקח את התיק הביתה ואפתח את זה שם. החתול והשועלה הסתכלו אחד על השני. שניהם מפחדים, אך סקרנים. בכל שנותיי ביער לא ראיתי חיה כמוך. מי אתה? היי, אני קוטפי איבנוביץ'. נשלחתי מהיער הסיבירי להיות כאן המושל, כמובן. מושל? מושל? איזה מושל גדול אתה, קוטפי איבנוביץ'? כזה מסב, כאלה מדהים. מה אתה אומר, קוטפי איבנוביץ'? בוא נתחתן. נתחתן? מה שמך? אני ליזה וטה פטרובנה. ובכן, ליזבטה פטרובנה, אוקיי, אני אתחתן איתך. להיות יחדיו. הם היו מאושרים יום ולילה, שרים שירים ומשחקים יחד.
מסכן, קוטפה איבנוביץ'. נעשית כל כך רעב, התרוצצת כל הלילה בניסיון למצוא משהו לנשנש. ובכן, אני אלך לאכול משהו, ובזמן שאתה נשאר כאן, וצופר כוחות. יהיו לנו חיים עשירים בקרוב. השואלה רצה סביב היער ואספה פטריות, הסתכלה מסביב, אך לפתע הופיע זאב. או, שואלה, למה את אוספת פטריות שלא תאכלי? ובכן אני לא, אך בעלי קוטבנוביץ' אוהב. מה קוטפה איבנוביץ'? לא שמעת? הוא נשלח אלינו מהיער הסיבירי כדי להיות מושל. פעם הייתי סתם על מה, עכשיו אני אשת המושל. המושל? אפשר לראות אותו? תאסוף מתנות, דגים, הרבה מסר. זה בקרחת היער ויסותר בקרבת מקום. אולי קוטפה איבנוביץ' לא ישים לב לך. הוא קטן, אך יש לו מזג מגעיל, ואם משהו לא הולך לו, הוא יכול לקרוע מישהו לגזרים. לגזרים? ואז השואלה הלכה לאסוף בלוטים. אין מצב. למה את לוקחת את הבלוטים שלי, שואלה? הם לא בשבילי, הם לבעלי, קוטפה איבנוביץ'. למה את מתכוונת, בעל? האחד שנשלח אלינו מהיער הסיבירי להיות מושל. תוכל להעביר לי את הבלוט הזה ומחוץ להישג ידי. אין מצב. תקשיבי, שואלה, אני רוצה לפגוש את המושל הזה. תאסוף הרבה מתנות, דגים, בשר, שים את זה בקרחת היער וסתר בקרבת מקום. אולי קוטפה איבנוביץ' לא ישים לב אליך. הוא קטן ורגזן. אין מצב. שלום, שואלה. מה את רוצה? אני צריכה קצת תוכמניות לבעלי, קוטפה. קוטפה איבנוביץ', שנשלח מהיער הסיבירי להיות המושל. תראי לי. הוא קטן, אך עם מזג מגעיל. הוא יכול לקרוא אותך לגזרים. לגזרים? תני לי רק הצצה קטנה. תאסוף מתנות, דגים, בשר. שים בקרחת היער וסתר בקרבת מקום. אולי קוטפה איבנוביץ' לא יפגע בך. אתה משועמם, קוטפה איבנוביץ'? הבאתי לך משהו לאכול. אתה לא אוהב את זה? אתה רוצה משהו טעים מאוד? בקרוב תקבל. חיות גדולות שעומדות לבוא עם מתנות. אל תפחד, הם יציצו בך ורק ירוצו לדרכם. אף אחד לא ראה מושל אמיתי בעיר שלנו. אין מצב שאנחנו מתרפסים בפני שועלה ובעלה. תשתוק. אתה יכול להכניס את עצמך לצרות, אבל אל תכניס גם אותנו. השועלה אמרה להתחבא. אין מצב. אין מצב. ובכן, הם מגיעים, השואלה והמושל, אף אחד. אולי אנחנו צריכים לתת להם סימן. היי, היי, תפסיק. רוץ לשואלה ותגיד לה שהגענו עם המתנות. האם יצאת לך נמכות אפי איבנוביץ'? צוויתי להגיד לכם שהם הגיעו עם המתנות והם מבקשים שתבואו. אין מצב. אין מצב. ובכן, האם הם מגיעים? זה נראה כך. איך הוא המושל הזה? קשה לראות. הוא די קטן.
קדימה, קוטה פייבנוביץ', אל תכעס עליהם. הם הביאו לך מתנות טעימות. עכשיו, כשתסבע מהמילוי הטעים, אז אולי את לא נכעס עליהם כל כך. ואם אתה לא אוהב את המשתה, אתה תוכל לאכול אותם במקום. אוי! אוי! טוב, מה קורה? אני לא מצליח לראות שום דבר. זה אסון! הוא צורח, אני מפחד שהוא יבוא אחרינו אחר כך. לאן אתה הולך, ארנב? תיזהר. אני לא יכול להתמודד יותר. אסתכל בעצמי. תראי, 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 תראי. Da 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 da. רוצו, רוצו, בזמן שהמושל קורא אתכם לגזרים ויגיד לאחרים כך שהם לעולם לא יכעיסו את קוטה פייבנוביץ'. איזו חוב אתה נתת להם, קוטה פייבנוביץ'? הם הזכרו את זה הרבה זמן. ומאז ועד היום, החתול והשואלה חיו שרים, מאושרים ועשירים. הם באים, הם באים! הם מביאים מתנות! הם באים עם מתנות! אהו! ברונושקה המושיעה. משפחה טובה קשת יום חיה בעולם הרחב. הייתה להם פרה בוריונקה ובת חברושקה. הם חיו באושר ואושר, ולא ידעו. אך המוות דפק בדלתם. המוות הגיע, ונשא את הוריה לעולם האחר. אז קרושקה חברושקה הפכה ליתומה. רק הפרה נשארה איתה, ולא אף אחד אחר. אך בינתיים, בוביליקה רכבה בדרך. ראתה פרה. טובה, צעירה וללא בעלים. אולי תיקח אותה?
היא החליטה לקחת אותה. ילדה תהיה טובה לעזור במטלות הבית. לבוביליקה היו שלוש בנות, אחת עם עין אחת, אחת עם שתי עיניים ואחת עם שלוש עיניים. זאת חברושקה היתומה, היא לגמרי לבד. היא תחיה איתנו. תקבלו אותה. חברושקה, חברושקה. ההורים של חברושקה הסתכלו עליה מהעולם האחר. איך נוכל לעזור לה? שאלו את עצמם. חברושקה, עכשיו הפרה היא העוזרת שלך. בוריונושקה, לא נותנים לי אוכל ולחם, לא מרשים לי לבכות. אל תבכי, קרושצ'קה. תיכנסי לתוך האוזן שלי ותצאי בעולם אחר. חברושקה, ביתנו. בוביליקה חשבה, איך הילדה הפכה להיפהפייה במהלך הלילה? נראה שמשהו עזר לה. היא החליטה לתת לילדה משימה בלתי אפשרית. תרגי בפשטן, תעשי סיד, טוויסט בצינורות עד הבוקר. ושלחה את הבת בודדת העין לשמור עליה. בוביליקה, הבנות קינו ביופי שלי. הן רוצות להטיש אותי, נתנו לי משימות בלתי אפשריות. חברושקה, מי עזרה לך להיות יפה, אה? אחותי, תני לי לעשות לך צמה בשיער. תשני עין, תרדמי עין. חברושקה, קדימה, אל תבכי. תיכנסי מאוזן אחת שלי ותצאי מהשנייה. בוביליקה ציפתה לתשובה לשווא. חד עין לא ידע כלום, שום דבר. בוביליקה החליטה לתת לה משימה חדשה. היא נתנה לה 5 סלי פשטן חדשים. היא שלחה את שתי עיניים לצפות ביתומה. תשני עין שנייה, תשני עין שנייה. אז שתי עיניים לא ידע שום דבר. בוביליקה ממש כעסה. היא נתנה לחברושקה יותר משימות ממה שאפשר לעשות בשנה שלמה. תשני שתי עיניים, תשני שתי עיניים. אבל היא שכחה שלאחות הצעירה יש 3 עיניים. היא נכנסה לתוך האוזן של הפרעה ומצאה עצמה בעולם האחר, שם אמא ואבא חיכו לה. אל תהיה עצובה ביתי, המשימה הסתיימה, אך עכשיו נתראה בפעם האחרונה. חברושקה! ראיתי הכל!
הפרה עזרה לך. נשחט את הפרה שלך. אל תבכי, חברושקה. אל תאכלי את הבשר שלי. תאספי את העצמות. ותקברי אותן בחצר. גדל בחצר בבוקר. בינתיים, המלך דהר ביער הסמוך. בנות, קדימה, מי נותנת לי תפוח? אני ממש רוצה תפוח. מלך יקר, קח תפוח. איזו עלמה. קחי את השמלות, הולכים לארמון. מלך יקר, אין לי שום דבר. אני ישנה לשטיח ומכסה את עצמי בצלחות. אוי, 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 אוי. רוח. יש לי הרבה מכל טוב. לא ראינו מין מלך כזה, איזה מין מלך אתה? היא כמו נחש, היא נוכלת ואתה מרושע. חברושקה והמלך חיו באושר ואושר, ממש. וההורים שלה והפרה בעולם האחר היו מאושרים עבורה. Thank you.
בימינו אנו, היו שני סוגים של אנשים בעיירה. אנשים ששדדו, ואנשים שנשדדו. אך היה גם שם מפלצת, ששדדה אפילו את השודדים. הוא לא היה אדם, אלא מפלצת. הוא היה סוחב הכל בסק גדול, ולוקח הכל לביתו. ואפילו הייתה לו אישה משלו. הוא יצא להליכה וראה שודד ששדד זוג מסכן. כשהוא ראה שהזוג הזקן לא הועיל לו כלל, הוא פשוט הלך לדרכו. אך שני הקשישים עקבו אחריו כל הדרך. הם נראו כל כך אסירי תודה. תן להם להיכנס. אני אוביל אותם למערה החשוכה ביותר מבין כל המערות, ואעזוב. Thank you.
Thanks.